מה קורה ראשון ראשונות? כאן שעון. תגידו שלום לגיא שרפר. היי! אני מקווה מאוד שזה מקליט. אז אנחנו משחקים בזינוברס, אז מה אתה רוצה לעשות? רנדומים או לעשות את הרעיון שהבאתי? כאילו, איזה רעיון הבאת? ניקח את גוקו, החלטה שלך! ואז את טרנקס, ועד את ג'יטי טרנקס, ועד את... החלטה שלך, החלטה שלך. אם כבר צריך, אבל לא נעשה את זה עכשיו, אבל נעשה את זה בעוד איזה כמה סרטונים. אז רנדום? כן, כרגע נלך על רנדום. אוקיי. או, תודה לאל, סוף סוף יצא לי פרפקט צל שהוא לא הפרפקט צל. למה תמיד כשאני נלחם נגדך עם דדוריה אני מרגיש כאילו, זה הדמות שאתה הכי גרוע איתה. אין יותר מזה. עדיף שיצא לך סל ג'וניור, באמת. אני עוד לא יודע, עוד לא נלחמתי עם סל ג'וניור. כן, באמת לא יצא לך הרבה סל ג'וניור. למה אתה נותן לי פשוט לטעון קי? כי אני רוצה. פשוט יעשה עליך פרפקט כמה מאה וזהו. נייס. אתה לא תנצח אותי, סל, למרות שאני הרבה יותר חלש ממך בכל צורה ודרך. לא, האמת היא, יש לך נראה לי יותר סטמינה, לא? יש לך את אותו כמות של סטמינה. רגע, תעשה בלוק שנייה, תעשה בלוק. אם לא ידעת, אי אפשר לעשות בלוק לפרפקט כמה מאה. זה למה? אני אפילו לא עשיתי. אני שמתי לב, הראית על הקיבלסט. אתה לא יכול לעבוד עם מישהו שיודע איך אתה משחק. קדמת. אני עושה בקיט וזה עושה לי סטמינה ברייק מרוב שאני רגיל לנסות לעשות סטמינה ברייק. אל תהרוג את דוריה, הוא חמוד מדי. פרפקט שוט. This monster cute? I don't think so. Yes, this monster is very cute. איך נתתי לך לעשות את זה בעזרת פרפקט שוט? אתה יודע, פשוט קאז'ואלי דרופ אין סופר ספירט בום. נופ. אהבתי שהתחמקת. מה ציפית, שאני לא אתחמק? האמת היא שכן. את האמת, אני אומר לך. למה? פשוט ככה חשבתי. נייס. רק שלא הצלחת את כל השאר. איה... קח את זה! תקופות רנדומליות, קח אותם. איה? מכיר שהמשחק רע אליך? מה? בולשיט! אל תגזים. זה קו. פרפקט שוט. פרפקט שוט. לא... תפסיק להספים! זה לא בדיוק ספאם, אני סתם זורק את זה. מה אתה רוצה לא ספאם? אני יודע שזה לא יפגע, אז כאילו... אך. Enjoying your time in here? סופר ספירט בום. מציל אותי בכל יום. נה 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 נה. אך. פאנק. מנצח את סל. אתה יודע. אני יותר מדי מזלזל, בואו לא. בכל מקרה. בוא. אם אתם נהנים מהסרטון. תנו לייק, תביאו לי כסף. סתם, לא סתם. אם נהנתם מהסרטון. רדום. אז אם נהנתם מהסרטון, פשוט תגידו לי בתגובות שנהנתם מהסרטון ואתם רוצים עוד זינוברס 2. Hello, my son. I am not your son. You are now in the size of my son. אם כבר אני יותר קטן, אם תשים לב. פשוט השיער גדול כל כך. והראש עצום. אהבתי שאינסטרנט טרנסמישן לא באמת עושה שום דבר. אינסטרנט טרנסמישן עושה.
לא, לא כשאני לא, לא קל אף אחד, אני פשוט משתגר באותו מקום. כאילו, תראה, תסתכל, אתה רואה אותי שם? אל תעשה על הלוק, אל תעשה על הלוק ותסתכל. תעשה, תחץ. פשוט לא עושה כלום. אתה צריך ללחוץ על התקפה תוך כדי, לא יודעת? לא, האמת היא שלא. למה תמיד ליד הקיר, אתה יודע? זה מעצבן. איך יש לך כבר? הטענתי! You little motherclucker. I'm not a motherclucker, I'm a motherclucker. עשיתי שירות, עשיתי למידת שירות מדה, וזה אומר שאני יכול לדעת מה לעשות. נייס. אהו! למה? ביקשתי להשתגר הרחק! היה. למה נכנסת לזה בדיוק? לא ניסיתי. מה זה? היי וייזמן. למה ניסיתי את זה? כי ניסיתי לעשות קומבו פאוורפול וזה לא עבד לי. היה? אינסטנט טרנסמישן זה כזה מחרפן. היי, זה עבד לי פה. אוי ואי, הסטאמינה... יום אחר, אני אעשה סטאמינה ברייק, וזה כאילו... וזה לא יהיה בטעות. כשזה יקרה אתה תהיה עצוב. אתה יודע שזה היה ניסיון נחמד. לא. היה, קומבוים של גורן עושים די הרבה. תפסיק! אני אפסיק עם זה, אני אפסיק עם זה. היה, וואו, אני שמח שהצלחת. פאוור פול קומבו. זה פעם ראשונה שאי פעם השתמשתי בזה. לא, כאילו... וואי! זה מה שקורה כשאני לא עושה את זה בטעות? טוב! סיבוב שני הולך לשעון! כן, אחד אחד, וואו! אנחנו עושים עד 3? לא, אנחנו עושים עד 12. 1000. לא. לא. נעשה עד שימאס, לא? או עד שלא יימאס. עד 3 זה יותר מדי ארוך, לדעתי. אני פשוט עושה מלא רנדומים. גם אני. תגיד לי מתי לעצור. תעצור. יצא לך משהו טוב? אז אתה, אני הולך לבחור את הדמות שאתה בחרת. לא משנה מה בחרת. אני לא... מה? אוה! I am your captain. בטלו, מאסטר, ואז הבנתי... No longer can you, I'm gonna beat... לדעתי ברגר הוא הכי טוב מכל הגיני פורס. ברגר? איך קראת לו? ברטר! עזוב, אני קורא לו ברגר כי זה עם בי. רגע, בוא נעשה שנינו פוזות. רגע. אוקיי. פוזה שלי קצרה יותר. Can you please stop? לא! לא פייר, אבל לברגר יש יותר ריץ'. ריץ' מנצח! אבל האמת היא, תודה רבה לך. אהו. אתה יודע למה, תודה. כן. על הסטאמינה. בוא תקרב. אוקיי. מק פאנצ'ו. איזה פגע בך. לא יכול, זה פגע בך. פול טו דה פייטינג פוז. אתה עושה לי את זה דרכו. פול פאוור צ'אר. באסה. לא. אני צריך שתסתכל על כמות האיש. בלו הוריקן. Where are you? Ow! Oh my god! הזכרתי שאני ממש גרוע עם ברטר? כאילו, ממש! אני יודע, אני מכיר, אני מבין אותך, אני באמת מבין אותך.
כאילו... HELP ME! רגע... אה, בסדר. זה עבד! זה לא עבד לך, כן, מילקי קאנון פור דה ויקטורי. איה. תפסיק! אני פשוט יכול להישאר ליד המילקי קאנון. רק עכשיו הבנתי איך משתמשים במילקי קאנון, אני לא רוצה להפסיק. סלאג'אמר, זה פעם ראשונה שהשתמשתי ב... נכון, בסלאג'אמר. עכשיו אתה רוצה להצליח, אה? נייס. מה? עשיתי בלוק. זה לא הראה לי שעשית בלוק. כי גיניו נראה ממש כאילו הוא לא עושה בלוק, הוא פשוט מזיז את כפות ידיים. באמת? לפעמים, כן, זה כזה... גיניו, למה אתה מכשיל אותי? כי אני המאסטר שלך, זה היה... אתה דמות משחק! אתה לא קיים! אז למה אתה שואל אותי? כי יש לי רצון לדעת. ורק כדי להצבן את צ'ארפר, תנו לי כמו אסטר. אוי אלוהים איתך! לא, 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 לא. רק תגידו לי בתגובות אם אתם באמת אוהבים את זה או לא, ושרפר. האם אתם אוהבים לראות אותי? אם לא, אני אבין. הם לא רואים אותך, אז... אם אתם אוהבים לשמוע אותי. נייס. אני אתה מהעתיד. אבל אתה קטן יותר. אבל אני אתה מהעתיד. אוקיי, בכל מקרה. אם אתם רוצים עוד זינוברס, תנו לנו רעיונות למה לעשות חוץ מרנדום פאטל, ולמה תמיד יוצא לך המפה הזאת של סל? לא יודע. הצלחתי! יש לי קטע לנסות לעשות בקיט למצב הזה. אני יודע איך לעשות קאונטר לקמאה מאה בו, סתם שתדע. נייס! איה, אוקיי, אוקיי, זה היה חכם מצדך. בולשיט. זה כאב? כן. אתה בקיוקן? כן, והולך להיגמר לי הקיוקן, אז... נשבע לך הסטמינה. מה אתה עושה? אין לי מושג. קיוקן, אני שונא את גוקו. גוקו בייספום חלש מדי. מה זה ספירט בוסט? The fuck is this? אל תעשה מולי צ'ארג'. אני רוצה אבל. מה תעשה לי? מה תעשה לי? טוב שזה מפחיד אותי? אין לך אולטימט אחר? לא, יש לי את זה וקיוקן. אאו! קאם און! אתה נשתמש באולטימט? לא! אז למה יש לך עוד פעם סטמינה בריק? ניסיתי הרי את סופר סיין! זה טכנית אולטימט, סתם שתדע. אוי אלוהים, פשוט תן לי לקום! לא אתה לא! לא אתה לא! אתה, וואו, בזבזת את כל הסטמינה שהייתה לך. דאמת! לא, עכשיו באמת זה היה הדבר הכי חכם לעשות באותו סיטואציה. לא! אני מצטער. אני לא... לא יכלתי לחשוב על שום דבר אחר לעשות. אני נמלטתי! לא, אתה לא. כן, אני כן! אני רואה... רואים את זה בסרטון, אתה תראה. אתה רציני? אני זזתי! עשית לי גראב ברק שלוש מטרים! כן, כי יש גראב עם ריץ' שונה. גוקו... אוי, ושמאל בולו, תודה. אני אעשה פשוט מלא רנדומים. גוקו, בואן ועוד כל מיני, יש להם ריץ' הרבה יותר גדול. סופר סיין 2 גולן שיהיה. נייס, כאילו, יש לי את הרגשה הזאת, כאילו בחרת, אבל... לא, לא בחרתי, רנדום. נייס. אני עדיין הולך לנצח. בשביל זה אני לא חושב שגיא צריך להחשיב אותך כחזק כמוני. כי אני עדיין טיפ-טיפה יותר מנוסה ממך במשחק. כי יש לך יותר שעות. ממש בקצת אבל, נו, 20 שעות זה יותר שעות. כן, זה יום, זה יממה! נייס. תודה. פאק.
פאדר סאן קמה מ... אני לא יכול לזוז! אני יודע. מה? התקרבת יותר מדי. מסנקו. אוי ווי. איה! איה! איכשהו הצלחתי להתחמק מזה. לא, יש לאג. יש הרבה לאג. לא! לא! זה... לא, זה לא פייר! אני יודע. מה גיל? חתולה שלי מפריעה לי, גיא. עוד פעם היא מפריעה? לא, מה עוד פעם? היא מפריעה. ג'ר יוקן! זה להחזיר לך על כשאתה היית סופר סנש. שתיים גוון. אהבתי שבזבזת את רוב מה שהיה לך. עכשיו אני אנצח. עדיף לי לא לשבור לך את הסטמינה פשוט. You little piece of... לא, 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 לא! תודה. כן, יופי, מסנקו בזמן המושלם. אתה הולך לנצח בגלל בולשיט של המשחק. לא, גם הייתי אמור לפגוע בך עם סאבג' סטרייק וזה היה הורג אותך. יכול להיות, אבל אתה יודע, סאבג' סטרייק זה לא מהלך שפוגע. מה? חתולה שלי פשוט יושבת לי על היד ואני... מסנקו, אל תיפ... תשבי לו על היד! היא הלכה, הזזתי אותה. שיט. טוב, שתיים, שלוש. מה? לא! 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 אוקיי, אז סיפור מצחיק. אני החלטתי לחרפן את צ'רפר עם קאונטרס. אתה יודע, זה לא הדמות היחידה עם קאונטרס. אני יודע, אבל הוא דמות מסריחה עם קאונטרס. למה אנחנו מגיעים עם מפות שמרחיקות אותנו אחד מהשני? לי יש פול פאוור צ'אנג'ה, זה לא הוגן. מה? זה לא עבד. The most intense stare down. ever. מה אתה עושה? המפה הזאת היא עצומה. פירט פומב! נייס. נייס, אתה יודע להתחמק מזה. רואים את צ'ופר פשוט מנסה להרביץ לי. כמו משוגע. אהו! אני יודע. למה? שלום. למה? כי... גד גוקו יש לו קומבואים יותר טובים. צא מהקמה המאה שלך. די! די עם קראפס! נו, אני סתם עושה את זה עכשיו. סייק! זה עדיין עושה שליש מהדמג'. אל תעשה לי סטאמינה ברייק! זה מאוד לא נחמד מצדך. אני משחק טוב, אני יודע. Can you please stop? לא. היה? לא, אני פשוט עשיתי את הקאונטר, וזה לא עבד לי. מה אתה? אני לא בלוק עליך. כן, גם אני לא הייתי עליך, אבל אני יודע ללחוץ על לוק די מהר. זה איך שזה לא היה אמור ללכת, ותפסיקי להפריע לך, אתה לא מעצבן. מה?
וג'יטו גוד, וג'יטו סופרסל הרבה יותר חזק מגוקו גוד. מה, ממש לא. כן! לא, אתה לא איזה וג'יטו. כן! איך בדיוק? זה סופר וג'יטו וסופר סיין גוד! נו, גוקו אמר בבטל אוף גאד שגם אם הם יעשו פיוז הם לא יצליחו. וגוקו הגזים והוא טיפש. לא, גוקו לא הגזים. אתה יודע מה? אתה יודע מה? בוא נעשה מזה אתגר. תשאירו בתגובות למטה מי אתם חושבים שחזק יותר. סופר וג'יטו או סופר סיין גוד? סופר סיין גוד, גוקו או וג'יטו? הווג'יטו של... שהוא רק הפך להיות וג'יטו. של הבוסר, אה! שלום גיא 2. טוב, נראה שהוא יצטרף לוידאו. אני לא צועק אבא. כן, כמו שאתה יודע גיא, אנחנו בהקלטה. והוא הלך. אה, הוא הלך? כן. אתה יודע. אתה לא שומע את זה? לא. אוקיי, תקשיב. קולר שבור קצת. הנה, הוא חזר. מה דעתך? תפסיק, אתה מתאכזר בי! אני יודע. זה הרעיון, גון. ווליבול פיס! אה, יופי, יופי, אז אתה... החלטת לעשות אותו דבר, אה? אהו! התזמונים שלי במשחק נהיו הרבה יותר טובים בזמן האחרון. לא, זה פשוט אני משחק רע היום. כן, נו, זה כמו, לכל אחד יש את הימים שלו. מה, מה אתה עושה? וולפנג פיסט! למה יש לגוטנגס וולפנג פיסט? כי הוא יש לו את כל השטויות של המשחק. אהו! חבל שאף אחד מאיתנו לא עושה שטף, שגיא יראה. למה שנעשה לו שטף? כדי שהוא יראה איך אני מכסח לך את הצורה. זה באמת לא פייר. הוא מכסח לי את הצורה והוא די מתעלל בי. אני מצטער, כן. אתה יודע כמה גראבים הוא עשה לי היום? כן, אבל כל קרב זה שתיים, אז כאילו... אתה לא יכול להתלונן עד כדי כך. אני יכול. היה. גוטן, כשיש קומבו מעצבן, אל תעשה לי גרב חזרה. כן, אל תעשה את זה לכולר, זה לא חכם. פעם שלישית גלידה! איך? קיקולר. זה השלישי. אני לא יכול לעשות יותר גרב לפי החוקים. אוקיי, זה המשחק, זה לא... לאן אתה יורה? לא, אתה לא ראית שהקומבו העיף? אוקיי, שנייה אחת. אני שנייה אחת חוזר. אתה באמצע הקלטה! אני יודע. לא, בואי את לפה, את לא יושבת לפה, זה... תקשיב, שון, אתה יוטיובר גרוע. תשאירו בתגובות מה אתם חושבים, האם שון הוא יוטיובר גרוע. תשאירו בתגובות... למה לא עצרת את הסרטון? אני לא יכול לעצור את הסרטון עם RBS. תכתבו בתגובות, האם אתם חושבים ששון הוא יוטיובר גרוע. גרוע או גרוע מאוד, מאחד עד עשר. אומייגאד, שון. ולמה לא הזמנו את בלק? אוקיי, זה לא יהיה כיף ככה. כי אנחנו גם בפרייבט. אוקיי. אנחנו בחדר של שתיים, אנחנו בפלייר מאץ'. אז נסיים את זה? הקרב האחרון. אז רנדום או רוצה לבחור? כבר עשיתי רנדום. ומה יצא לך? יצא לי משהו. תגיד מה יצא לך פשוט. נאפה. אוקיי, כן, אני בוחר בו. גוס, נאפה! גוס, תאמרה לי. למה? שיטר עלוב. צ'יטר עלוב! מה צ'יטר? אתה ידעת מה אני הולך לבחור ובחרת קאונטר. לא, איך קאונטר בדיוק? אני פשוט טוב. פשוט כיף לי לשחק עם הקוסטום. הוא לא קאונטר בכלל. רדיץ הוא קאונטר להכל. יש בזה משהו. לא, הוא קאונטר בעיקר לאולטרה אינסטינקט לדעתי. זה השתיים. אני שונא גראבס. למה אתה בורח? Because I'm special! שון רציני, אולי כדאי שתשתמש בתוכנת... אולי, אבל כרגע אני אשתמש ב-OBS. דאבל סנדיי. אני מקשיב לך, שרפר. דאבל סנדיי! היה. דאבל סנדיי! תפסיק עם הדאבל סנדיי!
מה אתה רוצה? אוי, יכלתי לעשות לזה בלוק, אבל בסדר. נראה לי לפחות שאני יכלתי לעשות לזה בלוק. פליז, שיהיה פה את המוד של ג'וג'ו. תפסיק לדבר על מודים במיינקראפט. תפסיק לדבר על המוד של ג'וג'ו! דרך אגב, תשאירו בתגובות אם אתם רוצים ששולי יעשה משהו עם הג'וג'ו מוד של מיינקראפט. תודה רבה שאופר שאתה יוטיובר יותר טוב ממני. שלי, אבל בסדר. אני הרבה יותר טוב ממך. זה לא אכפת לי, כי אני עושה את זה באמת בשביל הכיף. מאוד נהנה, דרך אגב. טוב, בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם. תנו לייק וסובסקרייב לשון, בעצם אל תעשו את זה, הוא יוטיובר נוראי. תודה רבה שצפיתם, ואני פורש. ואני פורש, להתראות. תגידו, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.